שלום לכולם, היום אנחנו נפתח חנות, כמו שאמרתי בווידאו הקודם, באמזון, אבל הפעם אנחנו נפתח אותה באמזון באנגליה, ואנחנו נפתח חנות שמתעסקת בתכשיטים. רואים, כרגע אנחנו נמצאים בתוך האתר של amazon.com, אוקיי, בארצות הברית, והוא מזהה אותנו בתור, הוא מזהה אותי. אני, מה שאני עושה, אני פשוט כרגיל, יורדים עד למטה, ונכנסים ל-Join Associates. נכנסים רגיל לתוך החשבון מפיץ, ופה אחרי שאנחנו נמצאים, שנייה, אנחנו מתחברים, כמובן עם כל אחד עם המייל שלו והסיסמה שהוא מתחבר. ופה, תסתכלו, אתם רואים? Select Location, United States. פה אני מעביר את זה לאנגליה. עכשיו הוא לא מזהה אותי, תסתכלו, אם אני עכשיו מנסה להתחבר ואני אעשה sign in, הוא לא מכיר אותי. אתם רואים מה הוא אומר? שאנחנו לא רשומים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו פשוט מתחברים גם לאמזון של אנגליה. ואותו סיפור, אותו נושא. פה אנחנו רושמים על שם יהיה כמובן הצ'ק, וכמובן כל אחד רוצה שהצ'ק יהיה על שמו. כמובן כל אחד מזין את הכתובת שלו, כתובת מלאה כמובן, עיר. חברים, חשוב מאוד כל הנושא הזה, כי פה החלק הזה זה לאן שולחים את הצ'ק, זה על שם מי הצ'ק ולאן שולחים אותו. סטייט זה ישראל, ניקוד, אני חוזר, מי שלא יודע, אפשר לבדוק בחשבון הארנונה. אתם רואים? סתכלו, המיקום שלנו הוא ישראל. כל אחד מרחיב את הטלפון כמובן בקידומת של 972. אם אתם נמצאים, יש לכם טלפון רגיל בבית, הוא נגיד של הוט, שזה 077, אז זה מתחיל ב-77. ואם אתם בקידומת 03, אז ה-0 יורד ורושמים 3, ואם זה 054, אז מורידים את ה-0 הראשון וזה 54, וכמובן אחר כך המספר המלא. תסתכלו פה, הם שואלים אותנו אם אנחנו רשומים במס, אנחנו רושמים להם לא, כי אם אנחנו נגיד להם כן ויגידו להם מה מספר המס, זאת אומרת זה עושה כמו שיש לכם. אנחנו אומרים לא, אנחנו מסדרים את עניין המס אצלנו במדינה. ופה עדיין, מה יהיה שם האתר אנחנו עדיין לא יודעים, אז אני רושם כמובן ניסן סטור. ופה אני מזכיר לכם שאם אתם לא יודעים איזה אתר לשים, אז כמובן שימו את האתר שלי רק כדי לעבור את ההרשמה. באיזה נושא יהיה, אנחנו יודעים שזה יהיה בנושא של תכשיטים. וכמה מילים על האתר, כמובן ה-XXX הרגיל שלנו. פה הם שואלים אותנו איך אנחנו מפנים את האנשים לאתר. אנחנו נגיד לו אחר, אנחנו עדיין לא יודעים, וכן קראנו כביכול את כל ההסכם, ואנחנו רואים פיניש. ופה אנחנו עוד פעם מגדירים איך אנחנו רוצים את הכסף. וסתכלו, אתם רואים שזה כבר נמצא בלירות סטרלינג? אוקיי, בואו נראה אם אנחנו נגיד לו לבנק, לאן הוא יגיד לנו. נראה אם יש לנו ישראל. היי, אתם רואים? אין ישראל. טוב, אנחנו רגילים ששולחים לנו צ'קים, אז ישלחו לנו צ'ק. ונגיד continue. חברים, אנחנו עכשיו רשומים מוסמכים של אמזון UK, זאת אומרת אמזון באנגליה. ואנחנו עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט עושים רגיל את מה ש... סליחה, נחצתי פה בטעות. אנחנו כרגיל הולכים רגיל ל-A-Store, ואנחנו נפתח חנות Build a Store Now.
ואתם זוכרים, אנחנו מוסיפים קטגוריה, ובקטגוריה אנחנו רוצים קטגוריה שלמה, ואנחנו אומרים לו, כן, תוסיף לנו קטגוריה שלמה. עכשיו יפתחו לנו כל הקטגוריות שיש להם באמזון ואנגליה. לא יודע למה, אבל יש לי פה איזשהו אירור, אבל בואו ננסה לעבור את זה. אוקיי. אנחנו מחפשים תכשיטים. אז תינוקות לא, יופי לא. אתם יודעים מה, יכול להיות שיופי הוא יכיל בסמים וכאלה לנשים, אמנם זה לא בדיוק קשור לתכשיטים, אבל אולי אפשר לשלב בריאות, הנה, תכשיטים, בוא נוסיף. עכשיו שואלים אם אנחנו רוצים עזרים, אנחנו רוצים תכשיטים לגוף, אנחנו רוצים צמידים, אנחנו רוצים עגילים, אנחנו רוצים מחרוזות, מה אנחנו רוצים? אז זה אני רוצה, טוב, אני רוצה את הכל. ואני אעשה לו סייב. עכשיו יעלו לי כמובן כל התכשיטים שיש באמזון, אתם רואים? תסתכלו מה, שימו לב מה אני עושה, אוקיי? אתם רואים, אני רוצה עכשיו, תסתכלו, אם אני עכשיו אעשה פריוויו לחנות, תסתכלו מה ניסיתי לעשות. אנחנו עכשיו ננסה להיכנס לתוך החנות. וזו החנות שלנו כרגע במצב של תצוגה מקדימה. תסתכלו, רואים ישר את הדברים האלה, ואני לא רוצה שזה, אני רוצה שברגע שנכנסים לחנות, הדבר הראשון שהם יראו, יהיה טבעות. אני לא רוצה לראות ישר את העגילים, אז מה אני עושה? תסתכלו, אני סוגר את התצוגה המקדימה. נכון, אתם רואים את הקטגוריות? אוקיי, אתם רואים את הדבר הזה פה בצד שנהיה לי 4x'ים, כן, חץ למעלה למטה ימינה שמאלה. אני לוחץ עכשיו עם הקליק השמאלי, ואני, שימו לב, אני מושך אותו ללמעלה ואני רוצה אותו פה ואני עוזב, ראיתם? אופס, בטעות הכנסתי אותו לתוך העזרים, אז אני אוציא אותו מהעזרים ואני אשים אותו פה בקטגוריה הראשית. תסתכלו, ראיתם שהוא נהיה ראשון? זאת אומרת שאם אני עכשיו בא ועושה פריוויו לחנות,